בואו ניקח את הביטוי הזה שקיבלנו ונפשט אותו, נביא אותו לרמה פשוטה, ככה שלפעמים אפשר למצוא את הזווית אלפא, אם ייתנו לנו לכמה הביטוי הזה שווה. אבל הרעיון זה לקחת ולפשט את זה, איך נתמודד עם זה. ותוך כדי נלמד זהויות. סינוס אלפא ועוד קוסינוס, כל זה בריבוע. פחות אחד חלקי סינוס שתי אלפא כפול קוסינוס אלפא. אני רואה שיש פה סוגריים, בואו נפתח את זה לפי נוסחות כפל מקוצר. סינוס בריבוע אלפא, נכון? זה A ועוד B בריבוע, זה A בריבוע ועוד שני AB, שני AB, פלוס קוסינוס בריבוע, B בריבוע, פחות 1 חלקי סינוס, שתי אלפא, קוסינוס אלפא. ובבקשה חברים להכיר זהות, סינוס בריבוע אלפא ועוד קוסינוס בריבוע אלפא שווה 1. סינוס בריבוע אלפא ועוד קוסינוס בריבוע אלפא שווה 1. לא פעם אנחנו משתמשים בזהות הזו, למשל לבטא את קוסינוס בריבוע באמצעות סינוס בריבוע. קוסינוס בריבוע אלפא שווה 1 מינוס סינוס בריבוע אלפא. עברתי אגף. לפעמים צריך את זה, אבל זה לא קשור אלינו. אז אם זה וזה זה 1, אז יש לנו פה במונה 1, זה ועוד זה, ואז מינוס 1. אז 1 פחות 1 זה 0. אז אפשר למחוק את זה, ואת זה ואת המינוס 1. אוקיי, הנה פוגשים עוד זהות. יש לנו זהות שאומרת סינוס 2 אלפא שווה לשני סינוס אלפא קוסינוס אלפא. אז אפשרות אחת, אני יכול לקחת את זה ולפרק, או אפשרות שנייה לומר, רגע, זה אגף ימין, שני סינוס אלפא קוסינוס אלפא. אותך אני יכול להחליף בזה. אז שני סינוס אלפא קוסינוס אלפא, אני יכול להחליף אותך בסינוס שני אלפא. חלקיהם, סינוס שני אלפא, קוסינוס אלפא. טק, טק, הצטמצם, נשאר לנו 1 חלקי קוסינוס אלפא. לא לעשות ככה, ראיתי דברים שאני רואה. זה וזה הצטמצם, נשארנו עם קוסינוס אלפא. לא. כשזה מצטמצם, יש פה 1. אז הביטוי הזה שווה ל-1 חלקי קוסינוס אלפא, שעוד בסוף נתבלבל. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.